אם היום כשעשו נתניהו וגנץ את דרכם ללשכת ראש הממשלה בקריה, עוד היה ניתן לשמור על שביב תקווה, עכשיו אחרי שהתפוצצה הפגישה, אפשר לומר כמעט באופן רשמי, ישראל בדרך לבחירות בפעם השלישית. מיד לאחר הפגישה, שנמשכה 45 דקות בלבד, בליכוד הוציאו את ההודעה הבאה. ראש הממשלה הציע להגן בחקיקה יצירתית את הסדר הרוטציה, חרף ויתורים מרחיקי לכת, כחול לבן ממשיכים לסרב להקמת ממשלת אחדות, בשל הווטו שהטיל יאיר לפיד, נגד הקמת ממשלת אחדות. כחול לבן לא נשארו חייבים ואמרו, שבראש הליכוד לא הביא שום הצעה חדשה, התואמת את מצבו המשפטי ואת ההכרה בהפסד בבחירות. גישה אף סרב להתחייב על קווי יסוד לממשלה, או כי ימנע מחתירה לחסינות אישית. בקיצור, נתניהו החליט בחירות. מוקדם יותר שוב הצירו על התנאים לישיבה משותפת. קודם כל ראש הממשלה, שיציר עכשיו, שיודיע ליועץ המשפטי לממשלה, אינני הולך על חסינות, אני חף מפשע, מברר את הדברים במקום שבו צריך לברר אותו בבית משפט, אנא אגש את כתב האישום לבית משפט, ואתם מסכימים לחמישה חודשים. ילחם על חפותי. בינתיים יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, מחזיר היום לשולחן את האפשרות להקים ממשלה צרה. באמת קשה לשקול מה הדבר הכי גרוע. בחירות מוקדמות או ממשלה צרה? מה באמת? זה קשה להגיד לך מה יותר גרוע. אבל אני מבין את הח"כים בסיעה שממש מתקוממים כנגד התנהלות של כחול לבן פה. ליברמן מגיב היום על היוזמה שפרסמנו אתמול במהדורה, ואומר כי יתמוך בהקדמת הבחירות. כמה שיותר מהר יותר טוב, אי אפשר פה לבזבז זמן. ולכן 25 לפברואר, אם ועדת הבחירות אמרה שזה תאריך שהם יכולים לעמוד בו, אז נלך על התאריך המוקדם. הלחץ במערכת הפוליטית מורגש היטב. רגע לפני התפזרות הכנסת, חברי הכנסת כנראה מבולבלים ומשמיעים אמירות שונות. לא בטוח כלל שאלו יסייעו כדי למנוע בחירות.